זה דוד גראוכר, או בכינויו דדי. דדי נולד לאביו ישעיהו גראוכר, ממנו התייתם בגיל צעיר, ולאמו ציפורה, ממנה התייתם בגיל 16, לאחר שנהרגה בתאונת דרכים. לאחר פטירת הוריו, גדל אצל סבו, כנער למד בחטיבת הביניים המכינה בגבעת שמואל, ובתיכון למד בישיבת כפר הרועה. דדי החל את הקריירה המוזיקלית שלו בהשתתפותו בכמה אלבומים בשנות ה-90. הוא אף חלק על הבמה עם מרדכי בן דוד בשני קונצרטים בישראל. כשאחד השתתפו כ3,000 איש ובשני כ10,000 משתתפים. בשנת 1996 השתתף בהופעה שנחשבה לגדולה ביותר בתולדות המוזיקה החסידית, שנערכה בפארק הירקון, לצד אברהם פריד ומרדכי בן דוד. בהופעתו השתתפו על פי הערכות כ100,000 אנשים. את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתנה ולזרעך. כולם ביחד נשמעתם. גראוכר השתתף במספר קונצרטים של פרויקט האסק, במופעי האסק 6, 20, 23 ו-25. Good evening, New York City, we love you! Ladies and gentlemen, yes! Daddy! Nine, na, na, nine, na, nine, nine! Everybody sing for Daddy! Nine, na, na, nine, na, nine, nine! Oh, oh, oh! Everybody sing for Daddy! בשנת 1985 הוציא את אלבומו הראשון ותחזנה עינינו, והוא בן 24 בלבד. ותחזנה עינינו, בשובך לציון. לעיתי האלבום היו הללו את השם. הללו את השם, כל גויים, שבחו כל העם. שאלו שלום ירושלים. שאלו שלום ירושלים. ותחזנה עינינו. ב-1993 הוציא את אלבומו דדי רצה. לעיתי האלבום היו כי הם, אמא, וזכינו. לב טהור. ושמח. אוקיי חבר'ה, שמח. I'm counting one bar. Ready? 1, 2, 3, go! שמח אוי תשמח, רים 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 אוהבים, כשמח אוי יצירך. ב-1994 הוציא את אלבומו השלישי, אמנם. אמנם, הנה זהו. לעיתי האלבום היו כי הם, חיינו באורך ימינו באורך חסד. צדק ושלום נשקו מחבלי מחבלי מושיע יוצאנו לרבו מחבלי מושיע יוצאנו לרבו הוא יגאל יקבץ נידחנו מייר בכנפוי סורץ חברים כל ישראל ונוי מרומת לך אתן חברה.
ב-1996 הוציא את אלבומו הרביעי ואהבת. בו ביצע חידוש לשיר וקובע שם. השם יחליפו גויה, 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 יעלו עבר, עבר כאן שורים. ילכו, ילכו ולא יעפו, ולא יעפו, יורצו ולא יגבו, ולא יגבו. והלעיתים היו מנחם, שנכתב לזכרו של מנחם ארנדל. התאספנו פה היום לזכרך, תתפלל על הוריך שכה אהבוך, שייתן השם להם כוח. עוד יישמע באורי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחו, כל ששון וכל שמחו, כל חסון וכל קלו, כל חסון וכל קלו, כל ששון וכל שמחו, כל ששון וכל שמחו, כל מצלו יש חסנים, חסנים יהי רצון. עד אמצע. וחברון. שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד, לנצח נצחים. חברון עיר האבות, שלנו לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד. ב-1998 הוציא את אלבומו החמישי ביטחו בהשם. בשם הדיין, ביטחו בשם הדיין, כי בכה השם צור אלוהים, צור אלוהים, ויפתחו בכה, יוידי שמך, כי לא עזבתו, כי לא עזבתו, כי לא עזבתו דרשך השם, ויפתחו בכה, יוידי שמך. בו ביצע עם הילד הפלא עמית ליצואן דואט בשיר אחינו. בהמשך הוציא דדי עוד אלבומים והשתתף בעשרות פרויקטים מוזיקליים. ביולי 2021 חגג דדי יום הולדת 60, באירוע מתוקשר בו השתתפו בין היתר ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו שרה, והזמרים ישי לפידות ויעקב שרקי. דדי יקירי, אתה בסך הכל בן 60. יש לי יתרון של גיל עליך. אז אני באתי הנה עם שרה כדי לחלוק עמכם את השמחה איתך ועם מלכה ועם שי והילדים והנכדים והנינים של הדלת. אבל באתי לחלוק איתכם דבר אחד על דדי. אתם יודעים עליו הרבה דברים, אבל מהו הדבר העיקרי? מהו הדבר העיקרי אצל אדם? אני ממרום שנותיי, אני אומר את זה לך יום ירמן, ממרום שנותיי, הדבר החשוב ביותר זה לא חריפות השכל, ולדדי יש לב ענק. אני מראה בזה נותן למשפחתו, לחבריו, למוקיריו הרבים.
גראוכר נחשב לזמר פופולרי. באוקטובר 2018 אושפז בבית החולים במצב קשה לאחר שהתגלה בגופו מחלת הסרטן, וכשלאחריה חדל מפעילותו כזמר. הוא השתתף במספר חתונות ואירועים, אירוע הצדעה למוזיקאי והמחנך הרב ברוך צ'ייט בבנייני האומה. לפני הרבה שנים הרב צ'ייט מתקשר אליי ואומר לי, מה אתה עושה היום בערב במוצאי שמחת תורה? הוא לקח אותי לבית של מנחם מרנטל, ומנחם מרנטל ברך אותי שאני אחזק הרבה אנשים למוזיקה. וזה היום הופעתי גם במערב הקמפנים, והבטחתי שאני אשתתף בקומזיץ, אבל הרב צ'ייט, הייתי מגדיר אותו כלפיי, יעשה לך רב, יקנה לך חבר. כמה פעמים הוא מתקשר שהוא רוצה לבוא מהישיבה אליי הביתה לבית חולים, לחזק אותי. אז זו הזדמנות בשבילי, הכרת הטוב. יוי מאבא לילה כולם כי הם חיים ואוי ים אוי ימינו ובאים יוי מאבא יוי מאבא ויאבא תסירי ממנו לאוילה ויאבא תסירי ממנו לאוילה כולם דדי התגורר עם אשתו מלכה דבורה בפתח תקווה. יהי זכרו ברוך.